נשיקה משמיים. כתבה זקה זקן. מתבונן ירון מהחלון, וזה לא עושה לו טוב. ירון רואה עננים לרוב, אך אוהב הוא רק צהוב. נו מה יהיה עכשיו? מה יעשה כיצד יאהב? ומדוע נעצב ועל מה נפלו פניו? ירון יצא אל הגשם להתקרב אליו. והרוח במעופה וענן מפיל טיפה. והנה זו נשיקה צנחה מן הגובה, מן השמיים, ישר על השפתיים. טיפת מים, נשיקה על השפתיים. ביום צהוב הקסם רב, אך נשיקה כזו שווה זהב. טיפת מים, נשיקה על השפתיים.